מסתכלים יותר מדי על זה. אתה רוצה שנפזול אליך? זה יהיה גם וגם. הדבר הכי טוב שקרה להקה זה שהחתימו אותנו בפאקינג סוני רקורדס. כן! יופי. הדבר הכי מביך שקרה ללהקה זה ששיקרנו בשאלה. מה, אנחנו לא חתומים בסוני? לא. אולי בסוני עזה. דבר שאנחנו יכולים מצפים לו. לעשות טור. יש לכם רעיונות? לעשות טור. טור, מצפים! שיפול עלינו טור. משום מקום. שיפול עלינו טור באמריקה. כן. כן. גם אנחנו רוצים שספציפית תהיה באמריקה. אני יכול לאכול עכשיו? מה? יש להקה אתה פור ברורה. פייטרס כמובן. לא, בשביל הלהקה, עזוב אישית. מה, קורן? בשבילי. כן, קורן. יאללה, שכולנו אני גם רוצים... רוצה קורן. כן. אז 3 הבא נצא ביחד? 3, 4 ו... דפטונס! יופי. מעולה. נקסט קוואטנט. אני חושב שברינג מי. ברינג מי the Horizon. Can you feel my באופן כללי האלבום אני אוהב אותו. אתה לא. אני בשנה האחרונה עפתי במיוחד על להקה Feed the Rhino, המציא עכשיו שם. שמנר הכיר לי, לא? אחלה, כן, אחלה אלבום, כן. לא יודע אם הוא יצא בשנה האחרונה. וואש. אני קרניבול, סאונד אווי. הוא מהאלה. הוא מהאלה. אני גם. הוא גם מהאלה. וביפי גל. תכלס כן. יפה. הדבר הכי מביך שקרה ללהקה זה ששיקרנו, לא החתימו אותנו. לא פנינו אליהם עדיין. עכשיו זה הזמן. עכשיו תאכל. ככה. כן, שאלה הבאה.